שלום, תודה רבה שחזרתם אליי. בשיעורים הקודמים ראינו את המשפט שמקשר את הפתרונות של מערכת אי הומוגנית ומערכת הומוגנית. היום נפתור כמה תרגילים שמתמקדים בנושא הזה. בואו נתחיל. אז אני כרגיל מזכירה לכם קודם כל את המשפט. יש לנו מטריצה מסדר M על N, יש לנו YP, פתרון של מערכת אי הומוגנית AX שווה ל-B. ואם יש לנו עוד פתרון Y של המערכת האי-הומוגנית A שווה ל-B, למה זה שווה? זה שווה ל-YH ועוד YP. זוכרים מה זה YH? פתרון כלשהו מהמערכת ההומוגנית. ולכן, בצורה פשוטה, את כל זה אנחנו כותבים כפתרון כללי ל-E לאי-הומוגנית, Y שווה כללי הומוגנית, כי YH לקוח מתוך איזשהו פתרון של ההומוגנית. ועוד פתרון פרטי, לכל פתרון של ההומוגנית מוסיפים את הפתרון הפרטי ועושים הזזה למקום הנכון. שימו לב מה נובע מהמשפט הזה. קודם כל צריך לוודא שלמערכת האי-הומוגנית יש איזשהו פתרון פרטי YP, כלומר שהדבר הזה קיים. בהנחה שזה קיים, כי זכרו שמערכת אי-הומוגנית לא תמיד אפשר לפתור. אז בהנחה שהמערכת פתירה, כלומר YP קיים, נקבל שלמערכת האי-הומוגנית יש פתרון יחיד, אם ורק אם להומוגנית יש פתרון יחיד, ואין סוף פתרונות, אם ורק אם להומוגנית אין סוף פתרונות. למה? כי הכמות הזו של הפתרונות, יחיד או אין סוף, תגיע למעשה מהפתרון של ההומוגנית, שזה תמיד קיים. וכל זה לא לשכוח בתנאי. שהפתרון הפרטי קיים, כלומר שהמערכת פתירה. אם המערכת לא פתירה, לא אמרנו כלום ולא צריך את המשפט, כי אין לנו מערכת לפתור. עכשיו, עם האינפורמציה הזו, בואו נפתור כמה תרגילים. הנה התרגיל הראשון, חימום. יש לי מטריצה A מסדר 3 על 3. ויש לי 1, 2, 3, מינוס 1, מינוס 4, 9, שני פתרונות של מערכת אי-הומוגנית, e אומרים לי b שונה מ-0, AX שווה ל-b. אנחנו רוצים לענות על כל מיני סעיפים שקשורים לזה. הנה הסעיף הראשון. כמה פתרונות יש למערכת AX שווה ל-b? שאלה ממש פשוטה, נכון? אנחנו יודעים, למערכת אי-הומוגנית e יש פתרון יחיד, אין סוף או כלום. מה אמרו לי? אמרו לי שיש שניים, אז אם יש שני פתרונות, מה יכול להיות? אם יש לי שני פתרונות, יכול להיות רק אינסוף. לא יכול להיות סתירה, פתרנו. לא יכול להיות יחיד, נתנו לי שניים. מה נובע? שיש אינסוף פתרונות. מה ניתן לומר על הדרגה של A, כלומר על דרגת מטריצת המקדמים במערכת A שווה ל-B, אם מצאתי שני פתרונות? בואו נראה. אנחנו יודעים שיש אינסוף פתרונות, זה אומר שהדרגה לא יכולה להיות שווה למספר הנעלמים, כי כשהיא שווה למספר הנעלמים ויש פתרון, יש רק אחד. ולכן הדרגה קטנה מ-n, n מספר הנעלמים. מהו מספר הנעלמים אצלנו? מסתכלים על המטריצה, 3. כלומר, הדרגה שלה היא קטנה ממש משלוש. רגע, זה עוד לא הכל. אנחנו יודעים שהמערכת היא אי הומוגנית, לכן A לא יכולה להיות מטריצת האפס. כי תחשבו רגע, אם A היא אפס, אפס כפול X שווה לאפס, אז איך פתרנו מערכת אי הומוגנית? לכן A לא יכולה להיות אפס, אז אנחנו מקבלים שהדרגה של A חייבת להיות יותר מ-0, כי A לא מטריצת ה-0, ופחות משלוש, כי לו היה שלוש, היה לי פתרון יחיד. זאת אומרת, מה נשאר לי אם כך? שהדרגה תהיה 1 או 2, אבל שימו לב, אני לא יודעת לקבוע האם זה 1 או 2, לכן הדרגה יכולה להיות או ה-1 או השני, אי אפשר לדעת בוודאות, לפחות נכון לרגע זה, למה שווה הדרגה. שוב הנתונים, והנה הסעיף הבא. כמה פתרונות יש למערכת x שווה ל-0? טוב, זה דיברנו בתחילת השיעור, נכון? אם ל-x שווה b יש אין סוף פתרונות, אז גם ל-x שווה 0 יש אין סוף פתרונות, כי זה אם ורק אם. לזה אין סוף, אם ורק אם, לזה אין סוף. לזה יחיד, אם ורק אם, לזה יחיד. b תנאי, ש-x שווה ל-b פתירה, ו פתירה נתנו לי שני פתרונות. ד', מצאו שלוש פתרונות שונים למערכת x שווה ל-0. שימו לב, הגענו למסקנה שיש אין סוף. אהה, יש אין סוף, תביאי לי שלוש, אני רוצה שלוש פתרונות. טוב, בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו יודעים שהפרש של שני פתרונות של אי הומוגנית נותן פתרון אחד להומוגנית. לכן, אם אני לוקחת את שני הפתרונות שהיו לי, 1, 2, 3, מינוס 1, מינוס 4 ו-9, ואני מחסרת ביניהם, אני מקבלת פתרון אחד של ההומוגנית. 2, 6 ומינוס 6. יש לי אחד. רגע, אבל ביקשו שלוש, זה לא מספיק. אהה, ראינו שמערכת הומוגנית הפתרונות סגורים לכפל בסקלר. מה זה אומר? נתתם לי פתרון אחד? כל הכפולות שלו בסקלר, גם פתרונות. מיידית אני מייצרת אינסוף. ביקשו ממני רק עוד שניים, לא עוד אינסוף. אז בואו נניח שנכפול בשתיים, נקבל ארבע, שתים עשרה מינוס שתים עשרה, נכפול בחצי. 1, 3, מינוס 3, והנה עוד שני פתרונות. ככה אני יכולה לייצר עוד המון פתרונות, אבל ביקשו 3, אני עוצרת. אה, שאלה יפה. האם אני יכולה למצוא את הפתרון הכללי של המערכת AX שווה ל-0? פה יש לנו בעיה. בשביל למצוא פתרון כללי, אנחנו זקוקים למספר דרגות החופש. בשביל מספר דרגות חופש, אנחנו זקוקים לדרגה. אין לנו את הדרגה, זוכרים? או אחד או שתיים. ברגע שאני לא יודעת את הדרגה, אני לא יכולה לבנות את הפתרון הכללי למערכת ההומוגנית או האי-הומוגנית. אבל לא לדאוג, בתרגיל הבא יהיה לנו. והנה התרגיל הבא, תרגיל מספר שתיים. יש לי מטריצה A מסדר 5 על 4, בהקשר של מערכת משוואות פירושו, 5 משוואות, 4 נעלמים. ה-M הוא חמש, ה-N הוא ארבע. אומרים לי שהמטריצה היא מדרגה 2, הנה הנתון שקודם היה חסר לנו. גם אומרים לי ש-Y1, Y2, Y3 הם שלושה פתרונות שונים של המערכת האי-הומוגנית ה-X שווה ל-B. זוכרים, קודם היה לי שני פתרונות, עכשיו יש לי שלושה. מה רוצים ממני? רוצים למצוא את הפתרון הכללי למערכת ה-X שווה ל-B. נותנים לי שלושה. מהשלושה האלה אני יודעת אוטומות, אוטומטית שיש לי אינסוף. אה, יש אינסוף? אני רוצה את כל האינסוף, לא מסתפקת רק בשלושה. טוב, אז אנחנו יודעים שהפתרון הכללי נתון על ידי פתרון פרטי, 1, 2, 3, רק תבחרי, ועוד הפתרון הכללי של ההומוגנית המתאימה. את זה אני עוד צריכה למצוא. אז אם יש לי פתרון פרטי ונשאר לי למצוא את הפתרון הכללי להומוגנית, בואו נעבוד אך ורק על מציאת הפתרון הכללי להומוגנית. איך נעשה את זה? אנחנו קודם כל צריכים לדעת את מספר דרגות החופש, כדי לדעת מכמה פתרונות אנחנו בונים את הפתרון של המערכת ההומוגנית. מספר דרגות החופש כרגיל הוא n פחות rA, נעלמים פחות הדרגה. יש לנו ארבעה נעלמים, הדרגה נתון שהיא שתיים, לכן יש לי שתי דרגות חופש. פירושו, שאת המער... הפתרון הכללי למערכת x שווה 0, אנחנו מרכיבים משני פתרונות פרטיים שלה. זוכרים? במערכת הומוגנית, אם יש לי פתרון פרטי, כל כפולה הוא פתרון. אם יש לי שני פתרונות, כל סכום הוא פתרון. לכן הפתרונות הם צירופים של פתרונות של ההומוגנית. לוקחים פתרון, כופלים בסקלר, לוקחים פתרון, כופלים בסקלר. מחברים, זה עוד פתרון. וככה מייצרים את הפתרונות של המערכת ההומוגנית. לא לדאוג, בהמשך ניתן לדברים האלה שמות. טוב, אז כל פתרון כזה הוא הפרש של שני פתרונות פרטיים להומוגנית. כלומר, לאי-הומוגנית, לה סליחה. כלומר, אם אני אקח שני פתרונות לאי-הומוגנית, אני מייצרת אחד. אבל יש לי שתי דרגות חופש, אז אני צריכה לייצר שניים. איך נעשה את זה? ניקח למשל את y1 פחות y2, הנה יש לי פתרון אחד להומוגנית, y1 פחות y3, יש לי עוד פתרון להומוגנית. עכשיו אני יודעת שכל כפולה של y1 פחות y2 הוא פתרון, כל כפולה של y1 פחות y3 הוא פתרון, והסכום של הכפולות האלה גם פתרונות, ולכן אני יכולה לקבל את הפתרון הכללי להומוגנית על ידי t כפול y1 מינוס y2 ועוד s כפול y1 מינוס y3, כאשר t ו-S הם מספרים כלשהם ממשיים. ואז הפתרון הכללי לאי הומוגנית -E יהיה לקחת את הפתרון של ההומוגנית שזה עתה ייצרנו, ולהוסיף לו את אחד הפתרונות הפרטיים שיש לנו פה למעלה, את y1, y2 או y3. אני בחרתי למשל להוסיף את y1. ושוב, שימו לב, החלק האדום זה הפתרון של ההומוגנית, והחלק התכלת זה הפתרון הפרטי של האי-הומוגנית שמצאנו קודם, או יותר נכון הפעם, היה לנו נתון. זהו, עברנו לתרגיל השלישי והאחרון בסדרה הזו. יש לנו מטריצה A ממשית מסדר 3 על 3, ואנחנו יודעים שהיא מקיימת את מה שכתוב כאן. A כפול מטריצה 3 על 3 נתונה, שווה למטריצה 3 על 3 נתונה אחרת. מכפלה של שלוש מטריצות, כשאת A אנחנו לא מכירים. מה רוצים מאיתנו לעשות? אנחנו רוצים, דבר ראשון, למצוא את הפתרון הכללי למערכת AX שווה 0. Mm, מעניין, אין לי את המטריצה A, איך אני אפתור את המערכת? יש לנו מספיק נתונים בשביל לעשות את זה, ועכשיו אני אראה לכם. אנחנו נשים לב קודם כל ש-A שונה מ-0. למה? אם פה היה כתוב 0, 0 כפול כל דבר שווה ל-0, לא היינו יכולים לקבל את התוצאה שקיבלנו פה. לכן תזכרו, A היא לא מטריצת אפסים. עכשיו נשתמש בהגדרת כפל מטריצות. אתם זוכרים? מטריצה כפול מטריצה שווה למטריצה, אפשר להסתכל על זה קצת אחרת. מטריצה כפול עמודה שווה לעמודה, וכן הלאה. כלומר, אם אני לוקחת את A וכופלת בעמודה הראשונה 1, 5, 3, אני אקבל את העמודה הראשונה של התוצאה, 1, 2, 3. אם אני אקח את A ואכפול בעמודה השנייה, A כפול העמודה השנייה, 9, 2, 8, אני אקבל את העמודה השנייה, 1, 2, 3, ו- A כפול העמודה האחרונה, 1, 1, 1, אני אקבל את העמודה האחרונה, שהיא 0, 0, 0. עכשיו שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שני פתרונות שונים למערכת אי הומוגנית a x שווה ל-1, 2, 3. A כפול משהו שווה 1, 2, 3 ו-A כפול משהו אחר שווה ל-1, 2, 3. זאת אומרת 1, 5, 3, 9, 2, 8 הם שני פתרונות שונים למערכת a x שווה B. מי זה B? 1, 2, 3. רגע, אז אם יש לי פתרונות לאיזושהי מערכת אי הומוגנית, אני יודעת לבנות פתרון למערכת ההומוגנית המתאימה. אז אנחנו יודעים, אלה היו התוצאות קודם, שההפרש בין 1, 5, 3 ו-9, 2, 8, ההפרש שלהם ייתן לי פתרון ל-AX שווה 0, מינוס 8, 3, מינוס 5, פתר, זה פתרון אחד, פרטי של a X שווה ל-0. האם זה מספיק לי בשביל לבנות? זכרו, אנחנו צריכים את דרגות החופש, אנחנו צריכים דרגה בשביל למצוא פתרון כללי. אבל רגע, יש פה נתון שעוד לא השתמשנו בו, a כפול 1, 1, 1 שווה ל-0. הנתון הזה, a כפול 1, 1 שווה ל-0, אומר לי שיש לי פתרון נוסף למערכת a X שווה ל-0, שהוא לא כפולה של מינוס 8, 3, מינוס 5. את 1, 1, 1, אני לא יכולה לקבל ממינוס 8, 3 ומינוס 5. זה לא כפולה שלו. ולכן זה פתרון אחר למערכת ההומוגנית ה-X שווה ל-0. המסקנה היא שיש לי לפחות שתי דרגות חופש. למה? מינוס 8, 3, מינוס 5 פתרון, כל כפולה שלו, כפול T. 1, 1, 1 פתרון, כל כפולה שלו, כפול S, גם יהיה פתרון. אז יש לי כבר שתי דרגות חופש. לפחות האם יכול להיות שלוש דרגות חופש? לפחות שתיים פירושו שתיים ומעלה, אז אולי יהיה לי שלוש. רגע, שלוש דרגות חופש פירושו שלוש פחות הדרגה של A, זו הנוסחה לדרגות חופש, שווה לשלוש. זה אומר שהדרגה של A היא אפס, כלומר A מטריצת אפסים. זוכרים? אמרנו ש-A שונה מאפס, לכן לא יכול להיות שלוש דרגות חופש. יש לנו בדיוק שתי דרגות חופש. עכשיו, אם יש לי שתי דרגות חופש ויש לי שני פתרונות שונים להומוגנית, זהו, אני יכולה לבנות את הפתרון הכללי. t כפול הראשון ועוד s כפול השני, כש-t ו-s כאמור נספרים ממשיים כלשהם. עכשיו מבקשים ממני, הנה החמדנות, אה, כבר פתרת את המערכת ההומוגנית? בואי עכשיו תני לי פתרון כללי למערכת האי-הומוגנית AX שווה ל-1, 2, 3. טוב, המרחק לזה ממש ממש קצר. אנחנו כבר יודעים ש-a כפול 1, 5, 3 שווה ל-1, 2, 3. יש לי כבר פתרון פרטי למערכת האי הומוגנית המתאימה. ולכן, אם אני רוצה את הפתרון הכללי למערכת x שווה ל-1, 2, 3, כל שנותר לי לעשות הוא לחבר בין השניים. אני לוקחת את החלק של ההומוגנית, t כפול ועוד s כפול, ומחברת את הפתרון הפרטי של האי הומוגנית. וזהו, הצלחתי לפתור גם את המערכת האי-הומוגנית המתאימה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור עוד כמה תרגילים שקשורים למערכת משוואות לינארית. תודה רבה.